ערב טוב. מסתבר שמלכים קיימים גם בסצנת חיי הלילה. הערב אקסל החליטה להכתיר אחד כזה, ואני באתי לראות מי זה הולך להיות ומה נחוץ כדי להיות מלך חיי הלילה בתל אביב. יש לך איזה סיפור של ערב, התעוררת, לא זכרת, איפה היית? מה סיפור של ערב? זה סיפור של החיים שלי, זה לא סיפור של ערב. התעוררתי ולא זכרתי. ברוכים הבאים לחיים שלי. איפה את מכניסה את עצמך בסקאלה של הבליינות? בליינית על ברמות של חלל. אחי, אני אוהב להיות בבית, אהלן. מעדיף לראות סרטים, כן. תגיד, כשאתה יוצא, מה אתה אוהב לשתות? העיקר לשתות. אפשר לענות את התשובה של הפרסי? מה שאני מקבל חינם. יכול להגיד לך שמשל יום הולדת 26 שלי, זה 26 צ'ייסרים, 26 צ'ייסרים ו-26 בירות. היום אני נראה לי שותה צ'ייסר אחד ובירה, אני די מתעלף. אני בור ללא תחתית, באמת, כאילו, אני רק מתחילה לשתות. לא קוראים לי רק תלולה, אלא אלכוהולולה. צ'ייסרים ואת נופלת? כשאני רוסיה, אני אמורה פה להגיד שיש לי קיבולת, יכולה לשתות בקבוק ולא משתכרת? ממש לא. ממש לא, אני משתכרת מכוס אחת, אני כבר זהו על הרצפה. אתה רואה את עצמך מכיר מישהי בבר? Oh yeah, every night. אני הכרתי את חבר שלי בבר. אז האמת שאת רוב החברות שהכרתי בבר. מאוד מרגש. בוא תספר לנו במה זכית? אייקון חיי הלילה של השנה. איך ההרגשה לזכות בכזה דבר? הפרס מגניב, אבל עצם הזכייה, האהבה, זה חבל על הזמן. כיף. טוב, אז אחרי שגילינו קצת סודות מדינה בסצנת חיי הלילה, לא יודעת מה איתכם, לי זה עשה חשק להתקרחן עד אור הבוקר. לחיים, אה?